אנשים זקוקים לגשר, על הגשר הנטוי יש תקווה ויש סיכוי, על הגשר הנטוי. בדידות, בודד, בדיד, בעצמו עם עצמו, בתוך עצמו, רחוק משאריו, חי בשייריו, מרוקן מידידיו, והוא גדול אויביו, מרוחק ונעצב, עזוב ומאוכזב, מהלך כמו תותיו, עומד על עומדו, חלף מועדו, ותם עתידו. מהדקה שאת נכנסת לתוך הבית ומסובבת את המפתח ומסתכלת ימינה ומסתכלת שמאלה ולא שומעת שום קול, לא של אדם מוכר ולא של איזושהי תזוזה, זה רגע שלא חולף. זה מההתחלה ועד היום הזה. ואלה הרגעים הכי קשים. זה הלבד בעצם. כשנשארת אישה לבד, אנשים לא רוצים בדרך כלל להיפגש איתה ולהיות איתה. חיפשתי דרך להיות בין אנשים, לא להיות לבד, ולפתוח את הבית שלי, שהבית שלי לא יהיה עצוב. הייתה בהתחלה חברות של כמה בנות, לא מתנס כזה גדול כמו היום. והיינו נוסעות ומבלות ביחד. וככה התחילה חברות. אחר כך התחלנו לבוא אל הבית שלה. ולאט לאט לאט זה התחיל להתמלא, חברה הביאה חברה וראו כי טוב, ומאז לא עזבו את המקום הזה. במתנ"ס שלי יש היום קרוב ל-70 אלמנות שבאות כל שבוע. המשפחה מאוד שמחה שאנחנו הולכים למתנ"ס גבי. תמיד הם שואלים, הלכת ביום שישי? ואני אומרת, כן, זה סימן שאני פחות או יותר בסדר. ולא רק אני, זה כולם. אם לא הלכתי, אז צריך לבוא לראות מה קורה. אספנו ימי הולדת של חודש מסוים, והיינו יוצאים איתם לטיול שהוא היה משמעותי, לא טיול כמו שיוצאים טיול רגיל, כמו למשל יצאנו לכפר נהר הירדן. נסענו לתל קציר למשל, לראות את מבצע, איפה שהיה מבצע תאופיק ומבצע נוקב. חיפשנו דברים מיוחדים. יצרנו להם שמחות כמו ימי הולדת, כמו נולדו להם נינים, נולדו נכדים. ואז הזמנו את ותיקי הגבעת רון, שבעצם יש להם את אותו רקע שלנו. המילים של השירים שהם שרים מתאימים לבנות האלה שפה. זה שירי העמק, שירים מלאי היסטוריה. לפני הגעתי לגבי, כמובן שאני נערכת לכך, ואז זה שוב מקנה לי עוד הפעם תחושה של יציאה. לבוש נאה, איפור, והרגשה של יציאה לאירוע כיפי. כל הנשים באות כאילו יצאו לאיזה קונצרט אגדי.
התארגנה מסורת של חגיגות יום הולדת. זאת אומרת, מצרפים כמה בנות שיש להן יום הולדת חודש קודם, חודש אחר כך והחודש הנוכחי, ונוסעים לטיולים שונים. עוד הרכבת שטה בעמק בחצות הלילה והלילה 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 ביום סתווי אחד יצאה לחבורה נחמדת ממתנ"ס גבי כמובן לחגוג בין השאר מספר ימי הולדת. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, יום היינו אצל אחת המארחות שהיא אומנית במקצועה, קיבלה אותנו שם מאוד יפה. זה היה יום מגבש, יום של כיפיות. זה בנוי שחודש ימים, בחודש ימים יש 5 שבתות או 4 שבתות, מתוכן 2 הן הרצאות של מישהו מבחוץ, לרוב זה ילדים של הבנות שנמצאות פה שהגיעו להישגים, וה3 פעמים האחרות זה נשים שבאות שהן בעצמן היו מרצות באוניברסיטה, והן היו מרצות מרפאל ומכל מיני מקומות, והן נותנות על כל מיני נושאים, וזה לא יאומן, כי ההתנדבות היא אדירה, אין מקום, השבתות לא מספיקות למספר האנשים שרוצים לבוא להיות איתנו פה. בעצם מופיע השם שלו בסך הכל 3 פעמים במשנה. אין. אדם יכול לעשות לך מחווה פעם אחת, פעמיים. גבי עושה את זה 10 שנים, כל שבת. אני מנסה לחשוב. כל שבת היא מארחת. היא יורדת למטה, היא מעלה כיסאות, היא מסדרת כיבוד, היא בודקת איזה עוגות יש, איזה עוגות אין, מה צריך להביא. מאין היא שואבת הכוחות? היא מין, אני קוראת לה עובדת סוציאלית. מי שחולה, מי שמרגישה לא טוב, מי שצריכה עזרה, תמיד היא מארגנת את כל החברות לבוא, לעזור. זה עושה לי, קודם כל הנאה. ואושר, שאני יכולה לעזור לאנשים, ושאני יכולה לתת להם מעצמי. אני משקיעה בחברות, בצוותא, ביחד, שהן תרגשנה פה בית, שזה יהיה לכולן בית שני, ואולי לפעמים גם בית ראשון. היא מקבלת כל אחד בזרועות פתוחות ובחיוך. ובשמחה. גבי היא כמו הכותל המערבי. את יכולה לשפוך לפניה את כל ליבך. במוצאי שבת זה תמיד היה לי יום קשה. ומתנ"ס גבי מחפה על הקושי הזה מאוד יפה. אני קוראת לגבי המלאכית, אני בוכה כשאני מדברת על זה, המלאכית גביאלה. מי ידמה, מי ישווה לה. חלק בעולם, המסע עוד לא מושלם והדרך מטלטלת. אנשים צמאים לקשר, אנשים זקוקים לגשר, על הגשר